שהיה במינה בגבורי, האיש הלפני, למה זה לא כדור האיש קודם? בגלל שהיה במינה שבל כהכת. אז מה במינה שאפשר לקדש אישה בל כהכת? בל כהכת, אבל בלי הסכמתה. אז כמשמעות שצריך דעת האישה. מה במינה זה את השאל האחד? ולפי המסקנה, למה צריך דעת את האישה? אז הגמרא לא אומרת שום דבר. אבל המסורת הש"ס אומר שתי מקורות, שתי רש"י, רש"י אחד שאומר שמביא פסוק, כן, והלכה ואיכור, כתוב בפסוק, והלכה ואיכור נשחרר, אז מי דעת המשמע, מי דעת המשמע. ויש עוד רש"י שאומר זה מדעתה, זה בעניין דעת המקנה, דעת המקנה בעל. אז יש לנו פה שתי מקורות למה צריך לדעת את האישה. אז כולם שואלים למה צריך שתי מקורות ברש"י, אם יש פסוק, יש פסוק. ואם יש, צריך דס מקניק בגלל זה ספר פשוט בעל מה שצריך דס מקניק, אז לא צריך פסוק. אז זה סתירה ברש"י. אז האחרונים, כל האחרונים כמעט, השערי חיים, הרב ראובן, האחרון, כולם אומרים שיש שני דינים. יש דין אחד של הקנאה, דס מקניק, להקנות את האישה. ויש דין שעצם הקידושים צריכים רצון. כשהחפצו של קידושים זה הסכמה, לא ייתכן קידושים בלי הסכמה. מה החילוק? מה? נגיד, הם עושים חילוק בין דעת לרצון. דעת, אני יכול להקדות לך אפילו אני לא רוצה. אני לא יכול להתכנס בלי שאני רוצה. זה מה שהם אומרים. יש פה דין דעת, דעת שהוא מוכן, יש לו דעת לעשות את הקניין, אבל הוא לא רוצה. באמת. אבל אחרי שיש פסוק של ויוצא ושצריך דעת, אז בשביל מה צריך גם דעת מקנה? הוא צריך רצון. רגע, עוד מעט נראה את זה, אבל זה מזה שהשירות הזה לא מתנעץ. למה זה שתיים? אבל מכל מקום הם מגלים מרש"י שיש פה שני אופקים, שני מעמדים, שני דברים. יש דעת אחד שזה דעת מקנה, ושתיים, זה מאוד יפה מאוד, שבקידושין, בדרך כלל, על לקנות דבר, בעצם לא צריך שום רצון. זה רק דת, יש פה דת, ודת שאתה עושה העברה מאלף לבית, ושניהם יש להם דת שעושים מעשה שמעבירים את הבעלות מאלף לבית, זה בסדר. הרצון הוא לא חלק מהמעשה קניין, מה שאין כן בקידושים, שהרצון הוא חלק מהמעשה קניין. זה מפורש בסמן. מסתמה לומדים את זה, מה? זה לכאורה מפורש בסמן. שהסמג אומר שבאישה לא יועיל. תליו וקדיש, שתולים אותה לקדש, כי כתוב והלכה והייתה. כן. זה יכול להיות. אבל נראה עוד מעט, יש בעיות, יש בעיות בעיה. יש הרבה בעיות בעיה. אבל זה מה שהאחרונים אומרים. כולם, כמעט כל האחרונים אומרים אותו בו. כולם חושבים שכל אחד בסגנון שלו, כולם אומרים אותו מעלה. באמת, יש שם האחרונים שהביאו קצת ספרה לזה, זאת אומרת, ספרת מקור לזה, שיש היקש בין... ויצא מהעשר, זאת אומרת שגם כמו בגיטין יש דין מיוחד, גם לומדים משם שצריך רצון. צריך להגיד שהמגרש, להגיד, את רוצה אני. ובגלל שיש היקש, זה לא מספיק לעשות את המעשה הקנה לשחרר את האישה, לעשות מעשה קריטוס. הוא צריך לחצות לגרש אותה. עד כדי כך שבזמן שהבית דין פסק שאם צריך לחצות, נותנים לו מכות עד שהוא אומר רוצה אני, והגמרא צריכה להגיע שהרצון זה רצון אמיתי בגלל שכל יהודי רוצה לעשות מה שהתורה אומרת, מה שהפסק בית דין אומר וכולי וכולי, הגמרא מביא את זה והרמב"ם מביא את זה. אז אם יש דין מיוחד בגירושים שצריך רצון גם בקידושים במחמת ההיקף. מה המקור בגיטין? שם גם זה לא ברור מה המקור בגיטין. לא ראיתי שם שמדבר על המקום, וגם בזמן שלמדנו גיטין זה לא ברור למה יש שם. יש אומרים שבגלל... כמו כל קניין. לא, לא דס מקנה. אם זה דס מקנה, כל קניין. זה רצון פה הם עושים חילוק בין רצון לדת. כל דס זה דס מקנה, אבל לא רצון. פה חוץ מהדת צריך רצון. צריך להגיד שבגיטין זה לא סתם קניין ועלמה. אתה צריך לא לחצות את אשתך, אתה לחצות לשחרר אותה, לחצות לקחוץ את הזיוקה. לא יודע, זה לא שיעור על גיטין, זה נראה מה שאני מבין. אבל בוא נגיד שאחר כך זה נגיד, ואחר כך הוא לא, ואחר כך הוא לא רוצה. אז פה גם לא, לא רואה לי שישה, אבל
אז דווקא מן היפה שהם מבינים, זה לא מתאר את הקושה ברש"י. זה במאמר. במאמר בעיגוף יש מחלוקת האם בין רבי לרבונן, האם מאמר אפשר לעשות בעל כורחו. רבי אומר, כן אפשר לעשות בעל כורחו, ורבנן אומרים לא, רק בדעתה. רבי לומד מעיבוב שכמו בעיבוב אפשר לעשות בעל כורחו, גם המאמר אפשר לעשות בעל כורחו. ורבנן אומרים בקידושים, שכמו בקידושים אי אפשר לעשות בעל כורחו, גם במאמר אי אפשר לעשות בעל כורחו. אז, בגמרא נדורים, בדף ע"ד, ממש כתוב על המאמר, שהעיבוב זה לא קידושים שמוסיפים על העיבוב, זה עיבוב מחמת, עיבוב דרבנו. הגמרא אומר שגם בעיבוב, גם במאמר, מן השמיים יקנו לו. זה לא שעושים מס, זה לא קידושים, לא מסתחפים קידושים דרבנו על עיבוב. אלא שהעיבום עצמו צריך להיות בצורוס קידושים שמן השמיים יקנו לו על ידי המאמר, מפורש בגמרא. אז זה מאמר, זאת אומרת, זה עיבום, לא צריך דאס מקנה. לא צריך שום דאס מקנה בעיבום. אז למה רבנן אומרים שצריך דאס? וככה להלכה. אז אם לא צריך דאס מקנה, למה צריך דאס? בגלל שאם הוא מדמה את זה, אם רבנו מדמים את זה לקידושים, אז לא קיים קידושים בלי דאס. וגם זה אי אפשר לעשות בעל כורחו. זאת אומרת, זה הבוס שלהם, זה יפה מאוד, שיש שני דינים, יש דין של דאס מקנה בעלמו, ויש עוד דין שאין קידושים בלי אסכולה, ובלי רצון. וגם במאמר שהוא עיבום, אבל הם מדמים את זה לקידושים, צריך, כדי לעבוד בקידושים, אין דיניו לקידושים אם אין רצון, בגלל זה אי אפשר לעשות בעל כורחו. אפילו אם שם לא צריך דאס מקנה בכלל, בגלל שהמאמר הוא עיבום, ועיבום לא צריך דאס מקנה. אז ראה לי דבר שלפי רבי לא צריך שום דבר. במאמר כן פועל, אלא מה, אבל הדמיון לקידושים עושה שצריך קידושים, כשזה דומה לקידושים. איך זה ידמה לקידושים? הקידושים לא שייך לדבר על קידושים בלי רצון. אבל כל זה יפה, אבל באמת לא הבנתי, זה לא מתארת בכלל כמו ששאלנו, כמו שאמרתם. בסדר, תגיד, למה צריך שתיים? למה אנשים מביא שתיים? גם את הדס מקנה, וגם למה צריך שתי הדברים האלו? מדורייסר. זאת אומרת, אם לוקחים את זה שמדורייסר, הפסוקים זה מדורייסר. גם יש עוד בעיה גדולה בכל הסוגיה הזאת. שמתם לב שיש בעיה בין אבא מינא, יש אבא מינא בגמור שאפשר לקדש שישה מלכות. ובמסקנה אי אפשר לקדש אותה אפילו בתניא ובקדיש. זאת אומרת שזה מקצה לקצה. בא אבא מינא, יש אבא מינא שאפשר לקדש שישה מלכות. נגד כל השכל, נגד כל קניין, כמו הרשב"א שואל איפה, הרשב"א שואל לסוגיה, מה אבא מינא שהגמור, מה אבא מינא אומר, אבא מינא שהאישה ניקניס ולא קניה כדי להפוקי אבא מינא שאפשר לקנות אשתה בעל כורחו, איפה ראינו שאפשר לקנות בעל כורחו? ככה שואל הרשב"א. איפה ראינו? למה צריך שתי שורות? למה צריך שורה אחת בגבורה? זה מיותר, אין שום קניין בעל כורחו. אז יש אבא מינא שאפשר לקנות אשתה בעל כורחו, שקידושים לא צריך לדעת מה. ובמסקנה אנחנו הולכים לא רק שצריך דאס, אלא דאס סופר דאס, עד כדי כך שבדרך כלל כל קניין מטליו וזווין זה כן חל, ופה זה לא חל. אז אנחנו הולכים מאבא מינא למסקנה מקצה, זה מוזר, זה משהו מוזר, זה משהו שזה עובד דאס, יש פה משהו שעומד עכשיו, יש משהו לא נורמלי. הרשב"א למעשה אבל אומר שגם באבא מינא זה לא שזה בעל כורחו לגמרי. כן, זו התשובה של הרשב"א. וגם במסקנה זה לא שמעיקר הדין הופכים את הכורחו. אני לא אומר לפי הרשב"א, אבל אני מדבר לפי המימרא. איך המימרא יקרא את המשנה? אז הרשב"א מתייחס גם לזה. אומר שהמימרא מתרץ כמו התירוץ הראשון של הגמרא. בסדר, אבל יש עוד ראשונים שלא לומדים. יש הרבה ראשונים שסוברים שאבא מינא לא בתלמוד זווין. בגלל שאם נקרא למה, אם זה היה כמו שאתה אומר, כמו הרשב"א אומר, הם חולקים עליו. למה כתוב, המשנה כתוב, האישה קוימי. האיש קוימי. ללמד שמתן מזמין זה כן טוב. כמה שמען שלא. זאת אומרת, הם שואלים שאלה שהרשב"א, ודאי לפי הרשב"א זה אין, מה שאני אומר לא נכון. זה רק אבא מינא.
אבל יש ברשב"א במינה שאפשר לדבר שבעל כהן. אבל שם לפעמים לפי שערים שונים, שהיה במינה ממש בעל כהן. אחרי מסביר רממה. ולמה צריך את המשנה, האיש הנקניס ולא איש קודם, כדי להפוך כבעל כהן ממש? בגלל בתליו וקדיש, כן מקודשת? ממש כל זאת שיש שיעור, אתה מדבר, וגם דווקא, ולא כל יום חמישה. אז יש ממש שם המינה לפי הממה, לא לפי הרשב"א. שאפשר להתקדש כשבת כל יכול. מה הממינה? ועוד פעם, הממינה הזה היא בנגד הפוך למסקנה. אנחנו דורגים שתי דרכות. מה הממינה אפשר להתקדש אותם על כל יכול? אפילו לא תגיד את הממינה. סתם. למה מינה? בלי כסף? לא, עם כסף. זה תלוי בזובים. מה? זה תלוי בזובים. לא, תלוי בזובים, זה עונסים אותה עד שתגיד רוצה אני. שעד שתגיד רוצה אני. פה היא לא, השורה נותן לה כסף, בן כה יכול, ואני אומר, הרי את מקודשת. ולמה שלא יהיה במינה? איפה ראינו קניין בלי מושל את הרשב"א בקדושה? זה רזקויני, אם... איפה ראינו שאפשר, יש הקנאה בלי מי רצון, איפה ראינו את זה? לא, בעל כריך, לא בעל כריך, אבל מנה היא יפה למדיר. איפה ראינו שיש מקנה? זה מה שאומר הרשב"א. עד כדי כך שהרשב"א אומר שהבא מן העיר רק רעב את לב זה. ויש קושיה במעלה של הרשב"א. שלפי זה, המשנה הראשונה באה רק ללמד אותו דין דרבנו, זה לא קושיה גדולה. דין דרבנו, שואלים את זה הרשב"א. הרשב"א מופרש אומר. אז זה קצת קשה. או. אז קודם כל צריך פה לעשות חקירה פשוטה. כן, בתור... אבל מן הייתה פשוטה לדמות אותה, לשדה, לא ש... בסדר, נראה, למה? יכול להיות, אבל זה לא פשוט. כן, אבל... רגע, אני לא מגיע לזה. אז רגע, יש פה חקירה גדולה, בתליו ובקדיש. וגם בתליו וזרים, בכל תליו וזרים, האם האונס... מגיע לרמה של החלטה ברצון. אומרים, האונס, גם הדת היא דס גרוע. זה לא דס מוחלט. עכשיו, מה עושה האונס? מה עושה את האונס? האונס, אגב, אונסה וזוזה, יש גבירוס דס. האם זה גבירוס דס רגיל? אלא שבהיסטוריה היה פה אונס כדי להגיע לגבירוס דס רגיל. או לא, שזה מגיע לגבירוס דס, קלושה, גרועה, שלא בהכרח שזה יעזור בכל דבר. זה חקירה גדולה, וזה באמת, אני חושב, מחלוקת גדולה בכל, נראה את זה, בכל הראשון והחולים. או, אז, כן. עכשיו, מה הרשב"א אומר? הרב אומר שאהבה מינה הייתה. כן, בא לה, דין דרבנו, שבתלויו וקדיש זה לא יהיה טוב. עכשיו, הרמב"ם גם אומר שמי שמקדש אישה בעצמו יכול, היא לא מקודשת. המגיד מי ששם אומר כמו, למה היא לא מקודשת? משום, גם שהפקיעו רבנו, כמו הסוף. אבל החתם סופר, וגם הסמ"ג, וגם הרבה, משמע שזה, החתם סופר אומר, זה מפורש. שהרמב"ם זה מדאורייתא. זה לא מזה מפקיעו, זה לא בגלל שהפקיעו רבנו מקידושין, זה מדאורייתא. זה מדאורייתא. גם החתם סופר אומר, גם הסמ"ג ככה נראה. מה יעשו, מה הם עושים עם רבנו בסוף? ששם עכשיו זה מאשר זה. זה מחלוקת, זה דרבנן. איך למדו כל מי שלומד ברמב״ם שזה מדאורייתא? מה הם עושים בגמרא? אז יש שלוש דרכים. עוד דרך אחת להגיד שזה מחלוקת הסוגיות. שאצלנו שלא הגיעו את הסברה של הפקיעו רבנן, זה דאורייתא ושם זה דרבנן. יש עוד דרך לומר שיש גרסה אחרת, ששם זה לא תנא. זה לא נגמר. למה? או פרושי אישה. או, אני לא הולך עם הרמב"ם, בגלל שהרמב"ם אומר שהשיעור זה כן, לא, יכול להיות שהוא פסק כמו עממה, ככה הם אומרים. שהוא פסק כעממה, ולא כמו רב אשר, אפילו רב אשר אמר. ויש עוד, הרב אמרון אומר משהו שהרב אמרון, לא הבנתי מה הוא אומר בדיוק, בגלל שהוא אומר, שהרמב"ם לשיטתו שהרבנן היה להם כוח להפקיע דבר מן הפה, אז לא הבנתי שבכל מקום בשעה שהפקיעו רבנן, כאילו שלא יהיה הרמב"ם לפסוק ככה, לא נראה לי. לא בדקתי, אין לי זמן לבדוק, אבל לא נראה לי שבכל דבר... אז יכול להיות לי, לפי מה שאמרנו, שלמה צריך רצון, לפי האחרונים שאומרים שלמה צריך רצון בגיטין, בקידושין, יותר משאר קניין, ופה לא עוזר, אפילו יש לו דת,
צעיר רצון, בגלל שיש עקש לגיטין. אבל זה מחלוקת אם יש עקש לגיטין. האם יש עקש אמרנו, למדנו את זה, מחלוקת, האם צעיר דעתה, יש מחלוקת אם עושים את העקש לגבי קציבת השתה. אם עושים את העקש לדעתי או לא לדעתי, אז יכול להיות ששם בבסרה לא עושים את העקש. אם לא עושים את העקש, חוזר להיות שוודאי תעניו מקדיש את טוב, כמו תעניו מזווין. מה שאין כאן ישראלים שעושים את העיקש, אז יש דין רצון לפרוס, אין שום חושב. זה אפשר להגיד כאן. אבל מכל מקום, כל מה שאמרנו עכשיו, כן? אבל אם ברמב"ם הקושה שלנו, זאת אומרת, שאלה, זאת אפילו לא קושה, היא עוד יותר גדולה. מה הווה מינה אפשר לקדש שישה מדורייס? מלכוי חור אפילו בלי טלאים מזווין. אפילו בהתלהיו וקדיש ובמסקנה היו שם נוראי זה בלי הבקיעו רבנון קידושי בלי הבקיעו רבנון קידושי אז מה קורה? פה עכשיו זה מנוראי זה לא המידה לעבור אז פה צריך להגיע לספרה שבאהבה מיני אולי היה במיני שלא צריך שקידושים זה לא רק נער איפה היינו? מי אמר שקידושים זה הקנאה? מה אבא מיניה? אולי איש... מה... לפי אבא מיניה, והמסקנה זה ודאי לא ככה. כל קניין של חפץ, בזמן שאני קונה את החפץ, הקניין הוא נקנה בעל כוחו. אין כזה מושג שאני צריך את דס הנקנה כדי שיהיה פה קניין. אז מה צריך? דס המקנה. אבל בזמן שהמקנה הוא הנקנה, המקנה הוא הנקנה עצמו. שאני קונה. אז אולי יש אבא מיניה שלא צריך שום דס מקנה. לא, למה אני צריך מקנה? בגלל שהמקנה יש לו בעלות על משהו. הוא צריך להביא את הבעלות אליי. אבל חפץ שהוא ברחוב, אבקה, אני לא צריך דס נקנה. אני קונה אותו ברחוב. אישה שאני קונה אותה, אז יכול להיות שיש אבא מיניה שלא צריך שום דס מקנה. מה אכפת לי שזאת שיהיה הרעיונית? אם אני רוצה לקנות מישהו לעבר דרנטה, אני יכול... בגלל שהיא לא מביא את הרשות, פה זה לא סורר את זה. פה אתה חש עליה איסור, אין כל עולם ואתה לוקח אותה. עכשיו, אם היא כבר בבעלות של מישהו אחר, ודאי שאתה צריך לקנות דסה בשעמדה של מישהו אחר כדי לקנות. אני רוצה שאם אני פוגש גוי ברחוב, אני אומר לו, אם אני רוצה לקנות ממנו שולחן, אני צריך את הדת שלי. אני רוצה לקנות אותו לעבר, אני אקח אותו בעל כוחו, מה ההיגיון? מה, אבן? כן. אם אני חושב לו לאבן, הוא גם הנכנס, וגם אין דיס דס מקסיס, מה ההיגיון? מה? מה אתה מישהו גם נכנס, גם מקסיס, מה ההיגיון בזה? קודם כל, בהבן, הקניין של הגוף של האבן, קודם כל, יש כזה דבר, מה שאתה רוצה מביא ראייה. באבן, המלחמה בזה, אתה לא קורא לי, הוא שלך. אתה כובש אותו, הוא שלך. יש לימוד על זה שיש לך זוקר. בסדר, זה אחד המלחמות, זה אחד המלחמות. למה אין מקנה ואישה? לא כל בן אדם, לא כל דעה. אולי מדידה, כשאלה הוא אומר. מי אמר לך שאחד מדוראי זה, אתה לא יכול לבוא לקחת לכבול. כל העבדות היו ככה. כל העבדות היו כאילו. תופסים אנשים, גונבים אנשים. מה? הגמרא בגיט לומדת זה עם פסוק. זה מה? הגמרא בגיט לומדת זה עם פסוק. בסדר. אני רק במינה, אחרי שיש המסקנה שצריך לדעת האישה, צריך גם פסוק לעבד. אתה אפרפו, אתה מביא לי ראייה. מזה שהגמרא צריך פסוק. כן? למה זה המסקנה? אני מדבר לפי המינה. המסקנה זה לא ככה. לפי המינה צריך גם פה, מזה שרואים שזה שייך על ידי העבד. אפילו לומדים על זה פסוק. אבל אם זה היה במסקנה, מה שאני אומר לך, הייתה לך תחושה למה צריך פסוק. אבל רק בגלל שזה רק המינה. אז אתם אומרים, במינה זה די ככה. אבל המסקנה זה הייתה דעת האישה, אז אתה לא יכול ללמוד, אבן מאישה. ולא תוכל לזכות בכסף, איך היא תזכה באלכוהול? וזה בושה שכולם שואלים, ילון מאה. רגע, אז לפי זה יוצא שגם באבא אמינה, אבל אם אדם רוצה לקדש קטנה, שברשות אביה ואבא הוא המקנה, אז פה גם לפי אבא אמינה לא יהיה באלכוהול, כי אבא הוא המקנה אותה. אז זה גם לפי אבא אמינה לא יעזור. זה ודאי. כל אבא אמינה זה רק שהוא מקדש קטנה. זה ודאי, בגלל שהוא המקנה, צדקה את האבא מתני מזווין, מתני מקדש, אתה נותן מקוד לאבא, זה לא יעזור שום דבר. אז כל זה לא יעזור. אבל אפילו אם הוא רוצה זה לא יעזור. אפילו אם הוא רוצה זה לא יעזור, כי בכל מהם לא יעזור. אבא תקנה. מה אפשר יש בזה? נכון שהיא עצמה לקנות, אבל עדיין היא צריכה להקנות. היא עדיין המקנה. מה הסברה בזה? אנחנו כבושים במסקנה. אבל אני אומר שאבא מינה יותר סבירה מהמסקנה. מה יש סברה? קידושים זה לא להקנות. מה, אתה קונה אישה, זה שלך, אתה יכול למכור אותה? אתה יכול לעבד אותה? לא. קידושים זה לא קניין, לכאורה. זה לא קניין שאני קונה אישה. אז יש מושג של קניין, איסור, אולי זה המסקנה. אבל הפשט הפשוט הוא
שאתה לוקח את האישה ואתה מייחד לך ואתה עושה אותה על כל עולם כולו, אתה מפעיל לך מוצריה, אתה כובש אותה, לא צריך שום דבר. איך הוא יכול ליצור יחד עם מישהו אחר בלי שהוא רוצה? מה? לא יכול לצאת דבר, אני אקפה. מי אמר שנפתע? נפתע, טועים לי. לפני הטועים, זה לראות. אני חושב שהרמב"ם אומר שנפתע טובה, אם תראה לי שם השוק ליוחד. מי אמר שאתה יעצור שם? זה נבר מנה שפירו לאלכוהול, כן? מה לעשות עם פרק איש וכאן? בסדר, אבל טועים שיש איש באלכוהול. יש אישוס, יש איף. יש אישוס שאתה יכול, שלא צריך. הכל אמר. כשהגמור אומרת להקיש שצריך לא ולדעי איתו כמו שמגיטל יש דעס מקנה גם בקידושין יצטרכו דעס מקנה אין מקנה בקידושין למה סקול עוד פעם? תשמע, הגמור חוזרת בשנית מוגדרת כמקנה זה הסגדה של הסקול זה הסקול לא נקרא, אבל מיניין כזה התורה באה ואומרת שצריך דעס האישה אבל לא אומרת איזה דעס הגדרה של הידים מוגדרת כמקנה לא גודרת כמקנה אתה לא קשור בסגדה של הסקולים למה? סגר שמור אישה, הגדר שגידים היא לא יכולה לצאת לנו סגולה, כן? זה מה שהפסוק בא ללמד אותך, שצריך דעת האישה לקידושין. בא להפוקע במינה, שחזר לדעת האישה לקידושין. בין אהבה מינה ומסקנה, לפי הדעות האלה, יש, אהבה מינה לא צריך דעת מקנה במסקנה. לא שלא צריך דעת מקנה, אהבה מינה היא לא מקנה בכלל, אז קוני כן מקנה, לא דעת מקנה. לפי הסגדה של הגמור היא לא מוגדרת כמקנה, אלא מסקנה מוגדרת כמקנה. אז אם היא לא מקנה, מי מקנה אותה? לפי אבא מינה. אם הוא לא מקנה, מי מקנה אותה? הוא קונה אותה, בגלל שהוא לוקח אותה. הראשונים שואלים... ראינו את זה באישוס, נגיד, יש אבא מינה בגלל שקטן יכול, אז תגידו שזה המשך של הקניין הראשון של הבא, של האח, אבל קטן בעיבור, הוא קונה אותה, אבל כבר יכול. לא רק אתה, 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 לא רק אתה אומרת שפה ביה עושה, זה המשך שאני בסדר, אבל יש כזה מושג! טוב, רגע, הראשונים שואלים... זה פשוטה, לדמות את האישה, לדבר הנקנה, לחפץ הנקנה, ולא צריך לדעת... הראשונים אבל שואלים... האם אפשר להוריד אדם ברמה של חפץ? השאלה פילוסופית, האם אפשר להוריד אדם ברמה של חפץ? זה אבל ראשונים שואלים, בקינין היה אבא מינה שכן, אבל בקידוש אין אדם מבדיל דבר שלו שלו. נכון, אבל התשבץ אומר שקניינו בני איסור ובאים כאחד. זה לא זה הקדש. אבל מאמין, למה לא בגלל ש... אין כזה מושג בעלות על הלאה, אסור לך לעבור את הצלחה. באלימות הוא לקח אותה גם אשתו עכשיו אין אדם עושה דבר שאין אדם עושה דבר שאין אדם עושה דבר אני מסתכל על זה, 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 אני מס
אז פה הקידושים זה תפיסת האישים, זאת הרצון שלה. זה ברור מה שלא יהיה. אני רק אומר שהספר הוא גם בספר פשוט, שהדבר הוא יוצר דעת. המקנה זה ירדה, על דבר עצמו של הכל הוא יוצר דעת. נו, וכאן הוא מקרה גם המקנה. הפוך, הדבר הנקנה הוא נכנס, הוא מבטל דעתו מזה שנכנס תחת שמוע יש כזה אבר, אבל כאן הוא מקרה גם המקנה, לא שלא. לא, לא המקנה, זה שום דבר. אתה מאמין, לא מקנה? לא, לא מקנה. אין שום מקנה, הוא לוקח אותה כאישה בקויות. טוב, רגע, בואו נמשיך. אני יכול לנסוע רק את החומר. רגע, בואו נמשיך. אז, עכשיו, אני רוצה לומר, לפי היסוד הזה, שגם במסקנה נשאר קצת גרמנית. נגיד, ראינו בזמן שלמדנו את זה, אתם זוכרים, שבזמן שהקיושים הם פסולים, גם להלכה היום, גם להלכה היום, שהם חיים היה חיי אישוס, אומרים, אין אדם עושה מידת מבצנות, אז היא מקודשת, לא צריך קיושים חלשים. היה לנו הרבה קשה מאוד שאין לו דס להקנות אותה בזמן שעושה. יש גם דעות שפוסקים שאומרים צריך לעשות פעם קידושים. לפחות ביה עם דס לקדוש, אבל ראינו הרבה פוסקים שאומרים, חיי אישוס. זה מספיק כדי להפוך כשזה אישוס. אתם זוכרים את זה? היו הרבה ככה, נגיד, שאלו מי שהתחתן לפי חוקי הגויים, ברוסיה, עם גוסבוי שלה, למדנו את זה הרבה יום אז. והיו הרבה רוב הפוסקים לפי זכויני, שאומרים שלא צריך לעשות פעם קידושים. למה? בגלל שחיי אישוס זה אישוס. אבל איפה הדס קיני? איפה הקוני פה? איפה הדס מקני פה? אז רואים שגם לפי המסקנה, לא יודע... זה ביה. גם ביה זה הדס מקני. השיר אומר צריך להגיד אחרי הביה אחרי הביה של ביה זו. אבל רואים שיש בגרים פוסקים שהחיי אישוס בעצמם הופכים לאישוס. בלי דס מקני. זה אחד משלושת הקניינים? כן, אבל זה קניין שהולך על ידי המציאות עצמה. להגיד, קטן, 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 לא, קניין מהחיים, דס מקנה לקניין, זה מה שאני שומע. יש דעת, אבל הוא לא רוצה לקנות אותה כאישה, זה לא שהציג אחד עשרה שלושים בפסול, כן? הוא חושב שיש קודש, עכשיו הוא בא עליה כדי לקדש אותה, הוא לא בא כדי לקדש אותה, הוא בא כדי לחיות איתה. עכשיו אומרים, רוב הפוסקים אומרים, אז זה עושה קידושים, אז זה עושה קידושים, איפה המסמך נהיה? הלשון של הגמרא היא שאדם יודע שזה... הדס שהיא אשתו. לא. מה, כל אחד שבא לאשתו הוא בוער את הדס שהיא אשתו. אז מה אומרת? שאם אדם יודע שזה לא ברור שם... הוא חושב שזה אשתו. אה, אתה אומר מה? יש רוב מידת דס, בגלל שאין אדם עושה מידת דס. וגומה, אז מה זה גומר? אז מתייצים בתודעה שלו. זה מה אומרת שבגלל זה גומר... טוב, מה? שחיים אישות בעצמו, יש, נגיד, קטן, הירושלמי אומר שקטן שבא לאישה גדולה, אפילו אין שום דס מקנה שם, ובי אחר כאילו שיתר. מי דואי איזה? איפה הדס מקנה שם? בגלל שחיי אישוס הופכים, ראיתם את זה, כן? עכשיו למדנו, זה מה שאני לא חושב. הרש בו במי את זה לחשוש, ולכן אנחנו חושבים שזה לחומרי. שאם לא אומרים שזה לא כי זה רק כאילו שזה רבון. אה, למה שם קטן, ודאי שאין עוד אסמטי לקטן. דסקודי. דסקודי לא, כי עיקר אלו צ'ידקה. אם היא דסקודי זה אישה, גדולה זה לא יעזור. כי עיקר אישי שם אלו צ'ידקה אישי שם. אם עשה את הקניין זה לא טוב.
אז מה אנחנו אומרים? שחיי אישות עצמה במישוס. יש הרבה רעיות לזה. נגיד גם כמו מקום מה שלמדנו עכשיו, שקטן, שעשה כיבושים, אם לא רוצה לעשות כיבושים חדשים, וגדול, וקטנה, קטנה יתומה בחיי האבי או יתומה ממש, שהכיבושים רק דרבנן, אז החיי אישות ממשיכה וזה הופך להיות כיבושים של הרייפה. מה? זה קצת שתי עדים. לא, אבל בקטנה לא. אבל בקטן. לא בקטנה. בקטנה לא צריך שתי עדים. לא, רק שרק הוא אומר שזה ממשיך, זה נאבד. האמת שזה לא צודק. אבל הרבה שבר, אני חושב שאני צריך שום דבר. אפילו לא הייתי. אפילו לא יחד, אפילו לא אמירה, שום דבר. אז יש הרבה רעיות שגם במסקנה אנחנו רואים שהדס הוא לא דס מקנה הקלאסי, כמו שאתה כל מקנה איזה אוטו, זה החיי אישות בעצמם הופכים את זה לאישות. לכאורה זה מה שהרב אומר, קודם מתן תורה, חיי אישות, היה אישות, רצה הוא באי. חיי אישות, היה יוצר אישות, אם לא מתן תורה היה, נוצר אישות. התורה הכי חשובה שצריך גם קינן קידושין. זה הרב אומר כותב, נכון, רצה הוא באי, הרב אומר. איפה קינן? אז מה, אבל צריך להיות שחיי אישות במצא קידושין, לא רק אישות. אבל המינה לא. הקידושים עושים חיי אישות כמו אבא מינה לפני התורה. בלי רצון האישה, בגלל שהצורה של האישה זה האישות הופכים את זה לאישות. מה אתה מדבר? אדם יודע שאין עליו עושה מילה טוב בלי הזמין, זה גומר ובא לשם קידושים. אדם יודע ש... אבל הוא לא יודע! אבל הוא לא יודע, הוא חושב שכן מקודשים. במקרים שלהם זה... מה? אתה באת איתם כתגובה. אז אתה רואה, כשתגיע במוסלמים, אני רוצה לפקים שם אחרים. לא, אבל מה כתוב בן אדם עושה מילה טוב בלי הזנות? הגמרא תמיד אומרת שכתוב את הסברה הזאת, זה לגבי זה, לגבי שזה זן שלא היו קידושים בפנים. אבל לא שהיה קידושים? אולי תגיד שזה... לא, הגמרא אומרת שהיה קידושים, הקידושים לא טובים. הגמרא אומרת שזה קלול בחיים שלו. בגלל שהבילת שלו הוא לא בילת זנות. אז הוא הופך את זה לבעלות אישו. וזה נובע בעצמו שיש בו קידושים. גם בקטנה שכתוב שגד לקידושים בעדו, זה רק מדרבון על הכתוב בפולסקים. איפה? הבסיס מביא לעריכות כמה שקורות. זה רק מדרבון על הכתוב. מה? כשאדם שקידש קטנה. כן. זה כמו אומרת שכי... לא, רק אם הוא בעל אותה, אבל אם הוא בעל אותה, זה דורייס. אם הוא בעל זה דורייס, למה? כי הוא עושה בגלל שם קידושין. אבל אם הוא לא בעל אותה, אז גם בקידושין בעל אותה רבון. לפי כמה... אה, הוא חי שם קידושין? לא היה בעילה, לא היה בעילה. לא, אבל זה לא היה... פה, עצמו שלא היה שום דבר. עכשיו, חי שזה בעצם, זה נראים שום דבר. גם רש"י רואים שבזמן שבקטן, והפוקה, שיש קטן, רש"י מביא שלוש פסוקים, שלוש מקורות, דס מקורות. הוא מביא גם איש. אם בדרך כלל אין לו דס מקה, למה הוא צריך פסוק איש? כי הוא כאן איש, איש. ויש עוד פסוק, מה הדרה? פסוק השלישי. כן, אז האיש של הפוק אשס קטן. משמע שקטן היה אבא מינה בלי, אפילו אם לא היה דס מקה, צריך להפוק אותו מאישו, זה ידי חי אישו, שזה אופן את זה לאישו. אז פה צריך כדי, לפי זה, לפי המהלך שלנו, אפשר להתארץ לרש"י. זה נכת דאז קוינים. אמרנו שרש"י לא מצא שתי מקורות. אני אומר מה לבת שיש, לא צריך קורא, לא מפושע לבודים. זאת אומרת, לפי מה שאמרנו, שבאמת היה ומין שלא צריך דאז. כמו שעכשיו אמרנו, בגלל שהיא הדבר, נקניר הדבר, נקניר את זה. בא את הפסוק לתרב ובא מלמד אותי, לא צריך דאז. והלכה והאיסור שצריך דאז. זה לא דבר, נקניר את זה דאז. איזה דאז? איזה דס? אולי לא, אולי רק רצון בעלמה, אולי... אולי אומר, ברש"י אומר, דס מקנה, דס מקנה ממש! אז אין, רש"י צריך להגיד את שני הדברים. צריך את הפסוק כדי להפוק את אב אמינא שלנו, שלא צריך דס בכלל, בגלל שאמרה, ניקתי בדברים, גם על כוחי. עכשיו, דבר אחד, עכשיו איזה דס? איזה דס? אז רש"י אומר שצריך דס מקנה, לפי זה אין שום סתירה ברש"י ואין שום כפיל ברש"י הפוך. רש"י צריך ללמד שני הדרורים. אבל לפי הפשט ברש"י, נשאר קושה שלנו שבמסקנה, והמאמין הזה גדול. וגם הצירוף, אבל יש הבדל, יש חילוק ענק. וגם כל מה שהמהלך שאמרנו עכשיו ברש"י הוא לא שייך למי שאומר שזה דורייס. בגלל שאם זה כל המהלך, היה לך והמיני, שבל כוחי בגלל שזה דבר הניקנה לא צריך דעת. כמה שמלה לתורה מה צריך דעת, איזה דעת, הדס הרגיל של דס מקנה, וכל התורה כולה, אם ככה תליאו וכניסה להיות דורייס, כן טוב.
לא יכול להיות שהקם השמל לנו יותר מחמיר מהחיטיס, מה פתאום לחדש שהקם השמל לנו יותר חזק מהדס המקנה הכללי. אז צריך להיות שהדס המקנה, הקם השמל לנו בדס, מה? החתם סופר מפורש אומר את זה בדעת הסמג. שהוא זה גם כן, שמביא רק את הפוסוק, הסמג אומר, ולא חובה יוסף אומר, ברור שאם בסוף יגיד רוצה אני, זה יעזור, מי לא יעשה. הוא אומר, זה לא גורע מקורבן שכתוב לרצו אינו, אלא כמה שמה רוצה, אני מתקיים כאן על רצו אינו, יעזור לי לכל דבר. אבל לפי הפשטות של הרמב״ם לא ככה, זה ודאי, הרמב״ם לא ככה. אז הרמב״ם ודאי, אפילו אם הוא צריך דס האיש שם כותב. וגם הסמג אומר שהיא לא רוצה לזה אותו. וגם הרמב״ם, וגם החתם סופר אומר שזה לא יעזור. זה לא יעזור. לא, החתם סופר משם הרמב״ם, מה שאתה אומר זה המגן משל ברמב״ם. אבל החתם סופר, גם הרמילואים, הם לומדים ברמב״ם ששום דבר לא יעזור. לא תלויו בקדיש ולא רוצה אני בשום דבר. לא, נדורי זה. אז אם זה ככה, זה ודאי אמר שאנחנו לא שייך לרמב״ם. בגלל שאמרנו שהקם השמרנו דס מקנה באלמא, דס מקנה באלמא דורייס זה כן חל, זה רק מי רבנו יפקירו אבל כאילו שזה לא יש לנו דורייס. אז צריך להגיד עוד מעלה, אז אני רוצה להגיד את החינוש. לפי הרמב״ם צריך לומר שהיא הנותן. בגלל שבאבא מינה לא צריך דס מקנה וזה דבר נקנה ואין פה הקנה רגילה, גם בקם השמרן גם הקמה שמלן שהיה, זה לא פה דס מקנה רגיל. אלא שעצם הקידושים הוא, היא לא עושה שום דבר. זה לא נקרא, היא לא עושה מהקנה לפי הרמב״ם. אלא מה, הוא מקנה, זה נשאר כמו באבא מינה. שהוא קונה אותה, שעושה הכל, שעושה את החלון, שהוא לוקח אותה, כלכך איש אישו. אלא מה שהתורה בא לחדש שצריך רצונה. בגלל שעצם הקידושים זה הרצון שלה. עצם, זה החידוש של התורה. החידוש של התורה היא לא שצריך דס מקנה כמו רש"י. וזה המחלוקת בין רש"י והרמב"ם. זה המחלוקת בין רש"י ורשב"א בצד אחד, שהדס, הקמשמן הוא דס מקנה בעלמא. והרמב"ם אומר, לא, זה לא דס מקנה בעלמא. דס מקנה לא יעזור. זה לא קידושים. מה זה קידושים? שאיש, אולי כמו הרמב"ם, לא זה הפשט האמיתי ברמב"ם. שהרמב"ם אומר שהיא מפקירה את עצמה והוא לוקח אותה. לא יודע אם זה הרד או לא הרד, אבל זה נכנס טוב ברד, אבל אולי גם הרד זה משהו אחר. אבל מכל מקום פה, אנחנו אומרים כל מה שהתורה לא בא ללמד זה שאין פה הקנאה דווקא. למה צריך פסוק? אז אם דס מקנה כמו הרשב"א אומר, אז למה צריך פסוק? לא צריך שום הקנאה בקידושים. קידושים זה חלוי שהוא מקדיש אותה והוא אוסר אותה על כל העולם כולו. קדש, הוא אוסר אותה, הוא מייחד לו. הוא לא קונה אותה, הוא לא לוקח אותה, הוא רק מפעיל חלוס דין של איש איש. והיה במינה שזה לא צריך את ההסכמה של האישה. כמה שמנת שצריך את... כל המהות של קידושים זה רצונה. היא מוסרת את רצונה לבעל. ובתור הרצון של הבעל הוא יכול להפעיל כל החלוס של קידושים. זה גופה, זאת אומרת, יש פה מחלקה ראשונים ענקים, גם בעצם של קידושים. לפי הרשב"א ולפי רש"י, הדס של האישה זה דס מקנה. לפי הרמב"ם אין שום דס מקנה בקידושים. זה דין רצון שהוא עצם של הקידושים. אולי זה הפשט של מזמן שלמדנו ברמב"ם, שכל הזמן לפי הרמב"ם צריך הנאה. לא מספיק עניין בעלמא. האישה צריך הנאה כל הזמן, ואם לא מקבל הנאה בסוף. זה לא נקרא קידושין, למה צריך לענות? בגלל שצריך קניין, או צריך קניין שגורם רצון, שגורר רצון, שמעורר רצון. ההנאה גורר רצון. קניין בעלמא יבש לא יעזור, בגלל שקניין בעלמא יבש, רק קניין. ולפי הרמב״ם אין קניין. יש קניין, אבל זה לא הקניין מקנה הקלאסי. צריך, כל הקניין הוא שהוא עושה את הדבר, שהוא עושה את המעשה קידושין בחלוס קידושין, דוך על ידי רצונה שהיא נותן, היא נותן רצונה והוא הופך את רצונה לקידושין. אז צריך רצונה, אז בלי הנאה אין רצון. לא, הרצון שלה זה לעצם העניין להיות מקודשת, זה לא קשור לאופי של הקניין. לא, היא רוצה לעורר רצון. אם היא לא רוצה, אין קידושין. איך אתה מעורר רצון? הרצון שלה לא קשור באופי של הפעולה, זה קשור בפעולה עצמה שרוצה להיות מקודשת. לא, רצון שלה בעלמא זה שום דבר. אז אתה גם בעל כוח עוד עשה. לא, זאת אומרת, אם הוא חנה להתקדם... לא, אבל הקמשמל של התורה לא יכול להיות זדני שצריך רצון. הקמשמל של התורה בא להגיד המהות של הקידושים. העצם של הקידושים זה רצון שלה, זה מה שאנחנו אומרים. לא רק שבעלמא צריך רצון, אלא שהרצון הוא מה שהיא נותנת.
והוא בונה, והוא מפעיל על הרצון של כל הדינים של קידושי. הרצון זה הקידושי. אז הרצון הזה שהוא... זה לא אמור להשפיע על האופי של הקריאה. אם זה העצם זה לא יודע. אם זה העצם זה לא יודע מה להשפיע. יש לה רצון להיות מקודשת, לקבל על עצמה איזה סוג של בעלוס. עכשיו מספיק שהקריאה מראה על בעלוס ואיתי מוכנה לזה בלי... אבל אין בעלות, אמרנו שזה לא כמו שאתה קונה חפץ. לא, בעלות, אבל קניינישות זה כוונה. אז אמרנו, קניינישות של בעלות. הוא עושה אותה על כל העולם כולו, הוא עושה פעולה, וזה על ידי רצון, רק הרצון שלה הוא מאפשר את זה. אז מה היא מעבירה לאיש? הרצון שלה. אז בגלל זה צריך להגיד גם הנאה. הנאה היא מעכבת, אפילו אם נותן כל הכסף בעולם, אם חליפים זה כסף, אם כל דבר, זה לא מקודשת, בגלל שיש פה קניין גמור. יש פה מה דס מקנה, כדי לגרום דס מקנה יש, אבל הדס מקנה הזה הוא לא דס מקנה שהיא יכולה לתת רצון. ובדלית זה הנאה, הנאה מעורר רצון. הנאה עושה שאני רוצה. האישה מוגדרת כמקנה? או שאפילו לא מקנה? אני אומר שזה מקנה מסוג אחר. לא מקנה מסוג של הקנה, היא עושה את המעשה הקנה. אני גם אומר שזה טוב מאוד שכי יקרה ומצדקה. אם היא הקנה, הוא אמר אותי, זה בושה מפוסמת, פה לפי הרמב"ם אין שום בושה. בגלל שבאמת הוא עושה כל המעשה. והרצון שלה זה מה שהוא מעביר לו, מה שהיא מעבירה לו, כדי להפעיל את הקידושים. לפי זה צעירה לו, זה נכנס טוב מאוד. או, אז לפי זה, אפשר גם להסביר את המחלוקת בין הרמב"ם ובעל העיטור. הייתם את המחלה ברמה, אם הוא, אם פנוי, האיש נקדש, האם זה חל? לפי בעל איתו זה לא חל, לפי הרמה זה חל. מה אפשר בבעל איתו? אז הנציבות אומר, בגלל שאין כסף. הבעל איתו שומר שכל תביאו וקנה, זה לא טוב, בגלל שאין כסף. אז הקסוס, מה כשאר שתי קושות על הנציבות, הוא אומר, מה יהיה אם הוא מוכיח אותו לקנות שק זהב? הוא עדיין שיחצה, אבל איתו לא חילה, הוא מקשה על הדעים. לא הבנתי את הקושה של הקצות, אין לו הרבה זמן, בגלל שלא הבנתי את הקושה של הקצות בכלל. בגלל, הוא לא רוצה, מה הנטיות יכול להגיד? הנטיות יכול להגיד שכסף, כולם רוצים כסף. אני לא רוצה למכור את האוטו שלי, אני רוצה כסף. אז בזמן שיש אוינס וגם כסף, אני מוכן. אבל אני לא רוצה את השק זהב, מה אתה רוצה ממני? בגלל שזה זהב, מה שאני לא רוצה, הופיע במה שאני רוצה. לא אמרתי את הקסון, לא רוצה מהניקים. אבל הוא שואל את הקושה הזאת. יש בעיה בהיגיון בקסון. אני לא רוצה את השק זהב שלך. בגלל שזה זהב, אני עכשיו עושה שאני... אני לא רוצה אותו. בגלל שזה זהב, אני רוצה... בזמן שאני לא רוצה למכור את האוטו, ואתה מביא כסף, אני רוצה את הכסף. כולם רוצים כסף. אולי ביחס למחיר, שום שווה, אז זה חבר יותר. אולי יותר כסף. לא, בנאמר שהוא לא נותן יותר. שלם את אותו כסף. אותו כסף. אז מה רוצה הכסף? טוב, אבל זה קושה אחת שהוא שואל. קושה שנייה שהוא שואל. הוא אומר, ואם נותנים כסף לקונה, תגיד שאני אומר, תקני לי את האוטו, אתה לא רוצה $1,000 כדי שתקני, שתרצה לקנות. זה גם יהיה טוב, גם שם אומר, בעיתו לא חילק, זה לא טוב, זה פשוט לאקסס. אז אקסס אומר, יסוד. הוא אומר, זה לא סתם שכסף גורם, ובאמת זה במהירי אותו לא כמעט. שזה לא שהכסף, זה סיבה לעצות משהו. אלא שבזמן שאתה מוכר, דחקי הקניין מוכר, זה יקבל עבור מה שאתה מוכר כסף. וזה מועיל לך לעשות את המועיל, אבל לקנות שבזמן לא קונים על ידי שמקבלים כסף, זה לא יעזור. זאת אומרת, כסף זה לא סתם שהכסף לך נותן תאווה למוטיבציה לעשות משהו, אלא צריך להיות שבצורת הקניין שאתה עושה, תבין שזה המכר, קניית, כל מכר עושים ככה שמקבלים עבור כסף. וזה המוטיבציה של מכר, אבל לא, זה לא מוטיבציה כללית. עכשיו, להבדי מילואים אומר, שאם צריך יותר, זה סתיר המקסויס, זה סתיר המקסויס להבדי מילואים, שהקסויס אומר שהמקסויס, שזה דין ספציפי במחיר. והבדי מילואים אומר שצריך יותר רצון לקנות מנמכור, שזה גם מוזר. אולי בגלל להכניס משהו ברשותך, אתה צריך לעשות מעשה יותר גדול, אתה מכניס את זה, אתה צריך להיות שלם עם זה. אבל להסתלק איוש, להוציא משהו ממך, עשו פעם, לא יודע, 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 לא
אומר, זה הספרה השלישית, הוא אומר שיש שתי דרגות, שתי דרגות במחירה. יש דרגה במחירה, שתי דרגות של דת. לפי החקירה שאמרנו בהתחלה, האם האונס גורם גבירוס דס גמורה, מה האונס זה היסטוריה, או האונס עושה, מביא גם ברצה. אבני מילואים עולה לפי הצד השני של החקירה. אז הוא אומר שיש פה גם ברצה, יש דס גרוע. הדס גרוע הזה היא טוב למכור, היא לא טוב לקנות. בגלל לקנות צריך יותר רצוי. למה? אולי הספרה שאמרתי. עכשיו, לפי זה, אז יש את הקושה שכבר הזכרתם, בכל מחירה יש קניין. צריך לקנות את הכסף, נגיד, לא חילפו בקניין קרקע. תלויה וזמין בקניין קרקע, זה גם טוב. אז איך הוא קונה את הכסף כדי למכור את הקרקע? כולם שואלים את הקושה. אז אני חושב שלפי שתי אנשים שרוצים, לפי הקסויס ולפי הניטיונות, הקושה היא לא גדולה. למה? בגלל ש... לפי הניטיונות, אבל אני לא יודע, הוא מקבל כסף, זה בסדר? אין הבדל בין מכר, רק כסף, הוא מקבל כסף. לפי גם הקסויס, זה לא קושה גדולה, בגלל פה הוא רוצה למכור. אז בגלל שהוא רוצה למכור, אגב, המחיר הוא מקבל את הכסף. אבל לפי עבדי מילואים זה קשה. לפי עבדי מילואים, שיש שתי דרגות של דת, ופה אנחנו, האונס עושה רק דרגה נמוכה של דת שהיא רק טוב למחירה ולא לקניין, אז איך הדת הזה יכול לעשות שהוא קונה את הכסף ולמכור את הקרקע? קושה גדולה. אז פה הרב נפתלי אומר, הוא אומר את היסוד הגדול שלו, שגם מתחיל בקידושין וממשיך אפילו בקניין קרקע, שכסף לא צריך לזכות בכסף. נתינת הכסף היא מספיק כדי לעשות קידום כסף. זאת אומרת, זה חידוש גדול. שוודאי הוא לא מדבר כמו אנשים שאלו, שנותנים את הכסף, זה מספיק. זה ודאי שהנותן צריך לתת את הכסף באופן מוחלט. אם אחד נותן כסף בפתור פיקדון, הוא אומר, תמכור לי את הקרקע שלך, זה דברים בטלים, זה ודאי לא יהיה טוב. ודאי שקניין כסף צריך להיות שמצד הנותן הכסף היא נתינה גבוהה. אבל המקבל לא צריך לזכות בכסף, מספיק שיש לו את הכסף ברשותו כדי, אפילו אם לא זכה בו, כדי לקדש אישה וכדי לקנות ככה אומר רב נפתלי. הוא מביא ראיות טובות לזה. אחד, הוא אומר במאמר, איך היא זוכה בכסף? שם הוא שואל שאלה יפה, הוא אומר שרבי יוחנן שאומר שמן התורה אין משיחים מן התורה, אז איך קניין כסף מועיל? ומה התחיל, איך הוא זוכה בכסף, שזה כסף יזכה. משמע שכסף לא צריך לזכות בו, אז יש עוד שתייחסו קניין יד, זה לא צריך, גם רבי יוחנן מסכים. וגם הוא מביא ראיה בקטנה, שהאבא של הארצי מקים לי קידושיים, איך הוא יזוכה בכסף? כי היא לא באה לזמן זכיר. אז הפסוס אמר דס מקנר, אבל ראש שאומר, שדס מקנר לא עושה מדורייסה. אז הוא משפול מביא ראיה שלא צריך לזכות בכסף. כל זה יפה מאוד, אבל היה לי שאלה קטנה. אני שואל להם שאלה קצת בוטה, אבל המבקשת. לפי רב נפתלי, אני בא למישהו שלא רצה, ואני גונב לו את הכסף, אני לא גזלן. הוא לא זכה בכסף לפעמים. אחד מקדש אישה, נותן לו כסף, הופ, אני חוטף את הכסף. אני קשה לעדות? מה, זה לא נקרא שגנבתי כסף? לא, זה בדיוק גנוב, השאלה אם זה מה שאומר השני. בעצם לקיחת ממון השני, זה לא... זה לא שאלה, הוא לא זכה בכסף. אם היא לא זכתה בזה... תמיד החיוב השורים מעכב את הקניין, אני צריך להשיב. מעכב את הקניין את זה. אבל היא לא זכתה בכסף עם הרב טוני, אז מה? לא, הוא נתן, הוא מסתלט לגמרי. ככה, אנחנו הסברנו שבדי שהיא נותן איזה... הוא לא הבקיר. אבל הוא נתן, בצדו הוא מסתלט. אולי אין נתינה בלות של שלו שלו. אז אם לא הבקיר, אז מי זכר? אני לא זוכר. הרי לא הזכייה של זה מה שמאפשר. לא הזכייה של זה מה שמאפשר. זה רק עניין. אם אתה אומר חילודר שכה, לפי... לא, אתה יודע שזה... כן, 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 כן,
אני רוצה להגיד שמדי יש בעלות בכסף, אבל זה בעלות ממין אחר. ונראה שזה טוב מאוד, הרמב״ם להגיד. יש כסף, זה לא חפץ שקונים, זה הרב נפתלי הוא צודק מהחוץ. זה לא כסף שקונים וקונים חפץ. פעם אחד ראיתי, לא מתתי בחזרה. האם מותר לי, רב זיגר יש לקוס שלו פה מולו, הוא לא רואה, אני מחליף בדיוק אותו כוס. מותר או לא, לפי הרב. לא, אתם כולם רבנים פה. מותר או אסור? בדיוק אותו כוס. זה מותר או אין מחליף, זה אסור או אין. זה גזלה. אפילו אם אתה מחזיר את זה, בדיוק אותו כוס. עכשיו יש לו 5 שקל בכיס. הוא לא רואה את זה, אני אקרא את ה-5 שקל, אני אעשה עוד 5 שקל. מותר או אסור? ראיתי שזה מותר. אין שום איסור. למה? זה רב שימן, כי אין לו בעלות המסוים. זה רב שימן. מה זה אומר? זה אומר שהכסף הוא לא בקניין, בזכייה, בחפץ של הכסף. אלא מה הוא? בכוח, הכוח, שובי. הכוח שאתה יכול להחליף את זה לכל מה שאתה רוצה. השואלים אפשר להגיד את זה. או, אם זה ככה, אם זה ככה, קניין כסף, אז בזמן שאתה גונב, אתה גונב לו את הכוח. אתה לא גונב לו את החפץ, המטבע. אתה גונב לו את הכוח. אם זה ככה, אז אולי זה המחלוקת. זה קידוש, אולי זה הפשט אחרי השנה שלנו. אולי זה היסוד. שם שבאת רק בכסף. או שטר, רק ב... לא, גם בשווה כסף, זה כסף, לא בחליפין. אולי הפשט הוא רק הכסף שהוא בתמונה אפשרות שהוא רצון. מה זה יצא את הרצון? שאני יכול להפוך כל הכסף לכל מה שאני רוצה. אז בזמן שנותנים כסף למישהו נתון לכוח רצון, אז הכוח רצון גורר רצון. פה הרמב״ם אומר, זה לא מספיק, זה לא קניין, זה לא דס מקנק. אם זה היה דס מקנק, זה היסוד. אנחנו אומרים ככה, שלפי היסוד של... זה אמר בן בעל איתור הרב. שאם אתה סומך כמו רש"י וכמו רשב"ו, שזה דסמכתר, דסמכתר, אז כסף זה כסף, זה אחד הקניינים. אבל הרמב״ם סובר, לא, הרמב״ם סובר שדס, שכסף, הוא לא דבר שאתה יכול לקנות בכלל. אתה יכול לקנות, אבל הקניין כסף הוא לא על ידי שאתה קונה את החפץ, אלא על ידי שאתה מעביר לשני כוח, שווי שזה כוח להפוך למה שאתה רוצה. זאת אומרת שאני נותן לו כוח רצון. כוח רצון הזה מעורר רצון. צריך להיות דווקא כסף. כל קניין אחר חליפין, אפילו אם זה מביא דברים טובים. זה לא יעזור. בגלל רק האפשרות היחידית כדי להביא את הרצון של האישה לבעל, אם הוא נותן לה כוח רצון. מה זה כוח רצון? זה כסף. כסף זה כוח רצון. הרצון נגד רצון. רק זה יעזור. בגלל זה שווה כסף, צריך להיות גם בכסף, ולא מספיק שזה שווה כסף, צריך להיות עם כסף שאתה יכול לעשות מזה ואתה רוצה ללכת למכור, כמו שכל האחרונים אומרים, יכול למכור לעשות מזה כסף. בגלל זה חליפין לא יעזור. שטר לפי זה. ובגלל זה, שטר זה דנטי אחר לגמרי. זה שטר מועיל. כן, זה שטר מועיל. אמרנו ששטר זה להפוך את הדין מהשטר למציאות. זה מהלך אחר לגמרי. אבל היא צריכה לקנות את השטר, איך היא קונה את השטר בעל כורחה? זה מה שקונה את השטר? שטר שאין בו שווה פרוטו, היא לא קנתה אותו, אין בו כלום, לא מבין. גם זה שווה בשטר. היא צריכה קבולה, לא שטר. אבל לא צריכה לקנות את השטר. תקבל אותה. איפה צריך טוב, הרמב״ם לא יודע, לא מוכן, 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 לא מוכן,
טכנית, השטר, השטר עופר את המציאות לפי השטר. השטר זה הכוח של שטר, יש משטר. שהשטר יכול להפור את המציאות לפי מה שכזה. אבל זה מגלה איך לקנות את זה בשביל... לא, מה? לא, זה השטר, יש את השטר. זה השטר, זה פה. אבל הכבישים לא נעשה על ידי הקניית השטר. זה על ידי השטר, זה כמו בבלה, אתה קודם. אתה יכול להוכיח אותה לבשלות. אני קניין, זה שזה. אתה תוכיח אותה, זה לא בקשה, כן. אתה יודע מה קלטה שתגיד כן, אין שום בעיה. מה הבעיה זה היה מקידושים, לא מקידושים. טוב, היה, אז מה אנחנו אומרים? היה אני רוצה לגמור. אז אנחנו אומרים פה משהו, יסוד גדול מאוד קידושים. שזה גוף על אמר רק כסף כקניין, כקניין יכול לעשות קידושים. בגלל שכסף זה רצון, זה לתת אפשרות של רצון, וקידושים זה רצון. ורק זה יכול לעשות את זה, שזה עצם. זה באמת, יש לי, וזה זמר, בגלל זה, אבל אם תוך שסובך, או רשי ורשבו, אז לא יעזור לך, גם האיש, אם אתה מוכיח אותו, צריך יותר רצון, כמו המילואים אמר, צריך יותר רצון כנקטור. אבל הרמב״ם שסובר שאין פה הקנאה בכלל, זה רק לעשות פה, את החלוש של גיל, אין פה הקנאה. אז ואתה זה יעזור פה, בגלל שבר, לא צריך פה רצון גמור כזה כזה. זה גם מתאחס על הקושש של הרמה. הרמה פה אצלנו, במשמע שהוא מסכים, שבטלתי מקדיש, זה כן טוב, כמו הרמה. וחושב משפט, שם הוא פוסק כמו הבעל איתור, שזה לא טוב, מה קורה? אז אני אגיד שבשאר קניינים, שזה רק קניין, אבל רק קניין הזה, בשאר קניין אנחנו אומרים שיותר קשה לקנות ולמכור, זה לא יעזור, אבל באישה אתה לא קונה שום דבר, זה רק שאתה קונה משהו. אתה מאפיל איסורים, אתה מאפיל אישוס על ידי רצונה, ואם חום מוכרחים, להפיל אישוס זה לא רצון, לא צריך רצון גם הוא, כמו נקרא, אתה לא קונה שום דבר, אבל זה רק הרמב"ן יכול לומר. הרמב״ם שסובר שקצר הקידושים זה לא דס מקדיר הקלאסי, אז אני יכול להגיד שגם בקונה, אפילו אם הוא מסכים שבקונה צריך יותר רצון מי למכור, ובעל העיתור סובר ככה בגלל שהוא סובר שפה זה הקנאה, הקנאה באלמו. הקנאה באלמו צריך יותר קניין, רצון בקניין מי למכור, מקונה למכור. אז אני נכנס נפלא ביותר, אף לא יפלא. הקושי היחידי שיש לשאלות ירצתי, שכל זה יפה, אבל זה לא הולך לפי רש"י. הוכחנו שלפי רש"י. רש"י סובר, שכן, הוא לא כמו רש"י, דס מקדיר זה לא טוב מדרייסא. אז צי וקטנה, צי וקי וקידושי, זה לא טוב. ואמרנו שרש"י במחנה של דס מקדיר באלמו. אז חוזרת הקושיה, אם אין לו דס מקדיר, דס אחר מקדיר. לפי הרמב"ם זה טוב מאוד, בגלל שלא צריך לתת לה, לא צריך דס מקדיר. רק צריך את הכסף, הוא רק עברת כוח. אבל לפי רש"י שזו של דס מקדי ואלמה, איך הבת הקטנה מכאן, זה נשאר את הקושי. טוב, בואו נראה שאתה לתות מהלך.